אני לא מבינה. מה את לא מבינה? יכול להיות שלום. שאני אסביר לך שוב? כן. אוקיי. דבר ראשון, צריך לקחת את הגבול הקיים ולהחזיר אותו לגבול של 2001, לפני שישראל התחילה לבנות את חומת ההפרדה. חומת ההפרדה. כן, זה גבולות 67. ולקחת את ההתנחלויות, los lugares donde viven palestinos y ponerlos en Israel. aquí. במה התהפכה? הפליטים, הפלסטינאים שברחו בגלל המלחמה של 48, ניתן להם מקום במדינה הפלסטינאית העתידית. aquí. ¿Y por qué no a sus casas antes del 48? Antes del Nakba. Because this will be like starting the problem all over again. Okay. בעד שלום? No. תודביה פלטה ירושלים. שמאז שנת 67 היא תחת שליטה ישראלית. אבל למעשה בצד המזרחי יש רוב ערבי. בגלל שמאז 48 עד 67 ירושלים הייתה תחת שליטה ירדנית. אף אחד מהצדדים לא מוכן לוותר על ירושלים, בגלל שהיא קדושה לשתי הדתות. שלושת הדתות, אתה מתכוון. למעשה העיר כבר מחולקת, רק צריך להכיר בכך. החלק המזרחי של הערבים, החלק המערבי של היהודים, והמרכז לא שייך לאף אחד. Claro. El centro es de Dios, ¿no? Sí. אני הולך לעשות יוגה. ¿Y qué pasa con Gaza? ¿Qué pasa con Gaza? 2 מיליון ערבים שחיים בתוך בית כלא של 27/9. זה מה עם גאזה.